שלום לכולם. למה חשוב ללמוד עברית? אתם לא צריכים להיות יהודים או ישראלים כדי שיהיה לכם חשוב ללמוד את השפה העברית, אלא בלי שום קשר. כולנו צריכים להבין ולדעת כתושבי מדינת ישראל שהשפה העברית היא המפתח העיקרי כדי להיות חלק מהחברה הישראלית. זה הדבר הכי חשוב. איך לומדים עברית? כמובן חייבים להשתמש באסטרטגיות למידה, מוכנות ללמידה, הקניית הקריאה, כללי הכתיב, וממשיכים. חסר הניקוד, עם הניקוד, סוגי תרגילים שונים, כמו זמנים, זמן עבר מה המשמעות שלו, זמן ההווה מה המשמעות שלו, זמן העתיד מה המשמעות שלו, עם פעלים שונים. ולכן השפה העברית הכי חשובה במדינתנו. חברים, אנחנו צריכים לדעת את כל הפעלים. בניין פעל, בניין פיעל, בניין נפעל, בניין הפעיל, בניין התפעל. אתם רוצים ללמוד את השפה העברית? אני לרשותכם. ראובן מששה, 052-32-44-099. בואו נלמד עברית. השפה העברית היא הכי חשובה לנו. השפה העברית היא השפה שיכולה להפוך אותנו חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית.